נמשיך לנושא מורכב אחר, אבל עם בשורה. מחקר חדש בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב שהתפרסם אתמול, מגלה שאפשר להגיע לשינוי משמעותי בטיפול בסרטן המוח. מיד נסביר. מצטרפת אלינו פרופסור רונית סאצ'י פיינארו, ראש המרכז לחקר הסרטן בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב, שהובילה את צוות המחקר הבינלאומי. שלום, לילה טוב. לילה טוב, רומי. סוג הסרטן הספציפי שעסקתם בו הוא אחד האלימים ביותר שיש. נכון. הוא סרטן בשם גליובלסטומה, שמהווה את אחד מסוגי הסרטן הכי אלימים, שהם מתחלקים הכי מהר ונעים במוח ופולשים לכל רקמת המוח בצורה מאוד אלימה. ופריצת הדרך שעוד מעט תסבירי לנו היא כזאת שיכולה להביא ממש תרופה להקטין את הגידול הזה, להעלים אותו במוח, אתם מקווים? אנחנו מקווים שהתרופה או החומר שהשתמשנו בו, שכיום נמצא בניסויים קליניים למטרה אחרת לגמרי, להתוויה של אנמיה חרמשית, כאב מאנמיה חרמשית, אפשר יהיה בדרך קלה יחסית, הכל יחסי כאן, לעשות התוויה מחדש ולעבור לניסויים קליניים לגליובלסטומה. כלומר, אחרי שנת הקורונה כולם כבר יודעים, ניסויים קליניים, ניסויים על בני אדם, ואתם כבר הוכחתם בכל הדרכים בדרך לשם, ועכשיו ההמתנה היא באמת לקבל אישור כדי לצאת לדרך עם העניין הזה. הפתרון לסרטן המוח הזה נמצא בתוך המוח בעצם. בואי ספרי על מה גיליתם במעבדה. נכון, אנחנו חוקרים את מערכת היחסים בין תאי הסרטן לתאי המיקרוסביבה, לתאים הנורמליים שנמצאים ברקמת המוח. יש תאי כלי דם שהגידול, או תאי סרטן, יודעים לגייס אותם בשביל שיזינו אותו, יביאו לו חמצן וחומרי הזנה, וככה תאי סרטן יכולים לגדול יותר מהר, להתחלק יותר מהר ולנוע יותר מהר. ויש גם תאים של מערכת חיסונית שאמורים להגן מפני אותה מערכת סרטנית, וזה מתחיל להתחבר לדברים שאנחנו כבר רואות שמתחילים לרוץ על המסך. מה הם התמונות הצבעוניות האלה? נכון, יש גם תאי מיקרוגליה, שאלה תאי מערכת החיסון, שהתפקיד הטבעי שלהם זה לתקוף תאי סרטן שהם תאים חריגים במוח. הם לא אמורים להיות שם, הם לא אמורים להתחלק מהר. מה אנחנו רואות על המסך? והם לא עושים את העבודה שלהם. ומה שרואים על המסך, יצרנו מודל תלת מימד, וצבענו את בדקנו 500 חלבונים שונים, ומתוכם מצאנו שחלבון אחד בשם P-Selectin, שרואים אותו פה צבוע על המסך, הוא זה שמתווך את התקשורת בין תאי הסרטן למיקרוגליה, ובעצם לאותם תאי מערכת החיסון, והוא משחית את התפקיד שלהם. אז בעצם, מה שאנחנו רואות, זה חתיכה מהמוח, נכון? של מוח חולה, שאותו חלבון שאת מדברת עליו צבוע בצבע התכלת, והוא החלבון שגיליתם כמשמעותי בדרך לסרטן המוח הזה, שהוא באמת קטלני כל כך. נכון. אם היינו מסתכלים במקביל על מוח בריא, שאין בו גידול, התמונה הייתה שחורה, לא היה מה לראות, כי לא היה שם את החלבון הזה, בטח לא בכמויות כאלה שניתן לצבוע אותם. וההימצאות של החלבון הזה, שמאפשרת את התקשורת, זה מה שאומר לתאי הסרטן, בואו תתחלקו עכשיו יותר מהר, תנו יותר מהר, ובגלל זה החלטנו שאולי לנסות לעכב אותו, זה מה שיעכב את התפתחות הסרטן האלים הזה. ובמעבדה זה עובד, ועל בעלי חיים זה עובד, וכאמור עוד מעט, אני מאוד מאוד מקווה שתקבלו את האישור כדי לבדוק גם על בני אדם. את יכולה לתאר לי רגע במעבדה, זה תהליך שנמשך תקופה ארוכה, ועם צוות חוקרים ורופאים מבתי חולים שונים בכל העולם, יש איזה מין רגע כזה שבו את מבינה שיכול להיות שמה שגילית עכשיו יאריך חיים, ישנה את החיים לעשרות אלפי אנשים, אולי אפילו הרבה יותר? כן, בדרך כלל מה שמאכזב מאוד לראות זה את הפער אדיר שיש בין פריצות דרך במעבדה
בעולם המחקר הבסיסי, שנראה לנו שעוד רגע אנחנו לוקחים את החומר שמצאנו ועכשיו מנסים על חולים, ואז אנחנו מגלים שהתהליך הזה מאוד ארוך, וכ-90% מהחומרים שאנחנו בודקים גם בניסויים קליניים על אנשים נופלים בפאזה השלישית, שזה הפאזה הכי מתקדמת לפני אישור. כך שהמסלול הזה מאוד מאוד ארוך, ומה שפה הפתיע אותנו לטובה זה שהם דווקא יש חומר כזה שאף אחד לא חשב עליו בהקשר של סרטן באופן כללי, ובטח לא באופן ספציפי לגליובלסטומה, אלא למשהו אחר לגמרי, לכאב מאנמיה, והוא כבר קיים, והוא בפאזה שנייה ושלישית. לנו אין קשר לחברות שעשו את המחקר הזה, אבל כשבדקנו באתר הניסויים הקליניים בארצות הברית, ראינו שהוא כבר נוסע על אנשים, כך שזה אומר שהוא בטוח לשימוש, וזה אומר שאפשר להקפיץ פה קדימה, לחסוך שנים של עבודה, של תרגום ל-100 מעבדה, כן. לחברה שבדרך כלל עד שהיא מייצרת את החומר בצורה אופטימלית וסטרילית ובכמויות מספיקות, כבר מישהו אחר עשה את העבודה, ואפשר פשוט לעשות התוויה מחדש לגליובלסטומה. אז פרופסור סאצ'י פניארו, רונית היקרה, תודה רבה שהיית איתנו הלילה, תודה רבה על המסע הזה ועל הגילויים האלה, ואנחנו נהיה בקשר, ונקווה שתוכלו לבדוק וגם להצליח עם המשימה הכל כך חשובה שלכם. תודה רבה. תודה רבה, רומי, ואני אשמח להודות כאן לקרן לחקר הסרטן בישראל, לאגודה למלחמה בסרטן ולאקדמיה הלאומית למדע. תודה לך. תודה.